פרק י"ח. ויהי להושפת עושר וכבוד לרוב, ויתחתן לאחאב. וירד לקץ שנים אל אחאב לשומרון, ויזבח לו אחאב צאן ובקר לרוב ולעם אשר עמו, ויסיתהו לעלות אל רמות גלעד. ויאמר אחאב מלך ישראל אל יהושפט מלך יהודה, התלך עמי רמות גלעד? ויאמר לו, כמוני כמוך וכעמך עמי, ועמך במלחמה. ויאמר יהושפט אל מלך ישראל, דרוש נא כיום את דבר אדוני. ויקבוץ מלך ישראל את הנביאים 400 איש, ויאמר עליהם, הנלך אל רמות גלעד למלחמה אם אחדל. ויאמרו עלי, ויתן האלוהים ביד המלך. ויאמר יהושפט, האין פה נביא לאדוני עוד? ונדרשה מאותו. ויאמר מלך ישראל אל יהושפט, עוד איש אחד לדרוש את אדוני מאותו, ואני סנתיהו, כי איננו מתנבא עלי לטובה, כי כל ימיו לרעה, הוא מחייהו ונימלה. ויאמר יהושפט, אל יאמר המלך כן. ויקרא מלך ישראל אל סריס אחד, ויאמר, מהר מחייהו ונימלה. ומלך ישראל ויהושפט מלך יהודה, יושבים איש על כסאו, מלובשים בגדים, ויושבים בגורן, פתח שער שומרון, וכל הנביאים מתנבאים לפניהם. ויעש לו צדקיהו בן כנענה קרני ברזל, ויאמר, כה אמר אדוני, באלה תנגח את ארם עד כלותם. וכל הנביאים נבאים כן לאמור, עלי רמות גלעד והצלח, ונתן אדוני ביד המלך. והמלאך אשר הלך לקרוא למיכהו, דיבר אליו לאמור, הנה דברי הנביאים, פה אחד טוב אל המלך, והנה דברך כאחד מהם, ודיברת טוב. ויאמר מיכהו, חי אדוני, כי את אשר יאמר אלוהי, אותו אדבר. ויבוא אל המלך, ויאמר המלך אליו, מיכה, הנלך אל רמות גלעד למלחמה, אם אחדל. ויאמר, עלו והצליחו, וינתנו בידכם. ויאמר אליו המלך, עד כמה פעמים אני משביעך, אשר לא תדבר אלי רק אמת בשם אדוני. ויאמר, ראיתי את כל ישראל נפוצים על ההרים, כצאן אשר אין להן רועה. ויאמר אדוני, לא אדונים לאלה, ישובו איש לביתו בשלום. ויאמר מלך ישראל אל יהושפט, הלא אמרתי אליך, לא יתנבא עלי טוב כי אם לרע. ויאמר, לכן שמעו דבר אדוני, ראיתי את אדוני יושב על כסאו, וכל צבא השמיים עומדים על ימינו ושמאלו. ויאמר אדוני, מי יפתה את אחאב מלך ישראל, ויעל ויפול ברמות גלעד? ויאמר, זה אומר ככה, וזה אומר ככה. ויצא הרוח, ויעמוד לפני אדוני, ויאמר, אני אפתנו. ויאמר אדוני אליו, במה? ויאמר, אצא והייתי לרוח שקר, בפי כל נביאיו. ויאמר, תפתה וגם תאכל, צא ועשה כן. ועתה, הנה נתן אדוני רוח שקר בפי נביאיך אלה,
ואדוני דיבר עליך רעה. ויגש צדקיהו בן כנענה, ויח את מיכהו על הלחי, ויאמר, איזה הדרך עבר רוח אדוני מאיתי לדבר אותך. ויאמר מיכהו, הנך רואה ביום ההוא, אשר תבוא חדר בחדר להיחווה. ויאמר מלך ישראל, קחו את מיכהו, והשיבוהו אל עמון שר העיר, ואל יואש בן המלך. ואמרתם, כה אמר המלך, שימו זה בית הכלא, והאכילוהו לחם לחץ ומים לחץ עד שובי ושלום. ויאמר מיכהו, אם שוב תשוב בשלום, לא דיבר אדוני בי? ויאמר, שמעו עמים כולם. ויעל מלך ישראל והושפט מלך יהודה אל רמות גלעד. ויאמר מלך ישראל אל יהושפט, התחפש ובוא במלחמה, ואתה לבש בגדיך. ויתחפש מלך ישראל, ויבואו במלחמה. ומלך ארם ציווה את שרי הרכב אשר לו לאמור, לא תלחמו את הקטון את הגדול, כי אם את מלך ישראל לבדו. ויהי כראות שרי הרכב את יהושפט, והם אמרו מלך ישראל הוא, ויסובו עליו להילחם. ויזעק יהושפט ואדוני עזרו, ויסיתם אלוהים ממנו. ויהי כראות שרי הרכב כי לא היה מלך ישראל, וישובו מאחריו. ואיש משך בקשת לתומו, ויח את מלך ישראל בין הדבקים ובין השריין, ויאמר לרכב, הפוך ידך, והוצאתני מן המחנה, כי הוחוליתי. ותעל המלחמה ביום ההוא, ומלך ישראל היה מעמיד במרכבה, נוכח ארם עד הערב, וימות לעת בו השמש.